ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ערוץ 20, כיכר רבים, ערב טוב לירם שפטל שלווי איתנו את התוכנית. ערב מצוין. מה שלומך, ערב שפטל? סביר, שישה ימים אחרי החיסון השני. האמת, אני מקנה בך. נשתגפר לך, כמו שאומרים. נשתגפר לך, ברור. ערב טוב, חיים רמון. ערב טוב. בוא, אני אתחיל איתך ישר, אני אתן לצופים שלנו. למה אתה לא שואל מה שלומי? מה שלומך? שלומי טוב מאוד, שבוע אחרי החיסון השני. חבר'ה, אני מוגן כמו שלא הייתי מוגן מעולם. לכן אתה יכול להרגיש חופשי. אז אני מרגיש חופשי, ואני אתן כבר טעימה לצופים שלנו לפני שתתחיל עם הציוצים. אתה לא מוגן. כן, אני יודע, אבל תן לי לפחות להשכנע את עצמי, בדיוק. תגיד חיים. יש פה חיסון עדר בין שלושתנו. למי אתה מצביע בבחירות? כרגע אני בפתק לבן, אני יכול להסביר? פתק לבן, תסביר. אז אני כתבתי השבוע מאמר בארץ שעוד לא התפרסם, זה הבגידה הכפולה של השמאל. מה עשה השמאל? השמאל קודם כל בגד במשנתו המדינית, היא לא קיימת. הוא לא מדבר עליה, יש לו רק, לא ביבי, שום דבר. שואלים אותם, מה עמדתכם? אז הם אומרים, אז הם מגמגמים, מתחמקים, אבל לא אומרים, ואני יודע מה הם חושבים. והדבר השני, הם כולם בעד, איך הם קוראים, הגנה על בתי המשפט. הם לא עוסקים בהגנה על זכויות האזרח. פעם, אז עלינו, על המצביעים. פעם היה שולמית אלוני, הקים התנועה למען זכויות האזרח. נגמר, כלומר, אני לא מסכים איתם ב-100%. עכשיו אני הולך לימין. בימין, בוא תהיה פה יותר עדין. אני אומר, בימין, אני לא מסכים איתם מדינית. אוקיי. אני לא מסכים איתם מדינית, אבל עם חלקים גדולים בהם, אני מסכים על עמדותם בנושא הדיקטטורה של מערכת המשפט. איך אמר פעם יאיר לפיד, שעוד לא הגן על המערכת, הוא אמר, יש השתלטות עוינת של הדמוקרטיה ב-2014. אז אני מנסה לתקן את זה, ובימין יש כאלה שאני שותף להם. לכן אני בדילמה, ולכן אני בפתק בפעם, לבן, אלא אם כן אתה תרוץ. דיברת על המערכת, שי היקר, בוא שים בבקשה את הציוץ הראשון. אני רוצה לספר לכם משהו על מערכת ועל עיתונאים. כל פעם שאני חושב שהגענו לשיאים חדשיים, אני עמום. הרשפטל, אתה רוצה לקרוא? אני אקרא. אתה רואה? אני אקרא. כך הפך העיתונאי בן כספית למקור משטרתי, חוזר בתיקי נתניהו. חקירה בתיק 1000, המידע המודיעיני בתיק ויינשטיין נתניהו שנגנז, וראיית הזהב נגד השופטת גרסטל. כך הפך כספית למקור מודיעיני פורה, עד שהיועץ המשפטי ופרקליט המדינה הורו למשטרה להפסיק לקבל ממנו מידע ממנו. כספית, אין לי רצון להשתתף בחקירת השיבוש וההתקפה על רשויות החוק והחקירה. הוא כבר הפך להיות שוטר. עכשיו תראו, צופים יקרים. אני רוצה לנסות להסביר להם, ואני אשמח לשמוע את התגובה שלכם. תראו מה בן כספית היה עושה. נגיד שאני רוצה לחסל חשבונות עם מר שפטל. אני הולך למשטרה, אני עיתונאי, ואני אומר, מר שפטל, גנב. אני מתלונן במשטרה, אני אומר, הוא גנב כך וכך. אחרי שבוע אני מפרסם הודעה בעיתון, ידיעה. ידיעה. מר שפטל נחקר במשטרה על בחשד לגניבה. אחרי מספר ימים, אני גם תוקף את המשטרה, אני אומר, משטרת ישראל, מה קורה? למה אין כתב אישום? מה קורה עם החקירה החמורה נגד מר שפטל? מה אני לא מספר לכם? שאני זה שהגשתי את החקירה, את התלונה. כלומר, מר שפטל, אני כל פעם חושב שהגעתי, הבנתי את כל מעשי הנחלולים, ואיך העיתונאים עובדים עלינו. תשמע, מה, אני תמים? אני הייתי באלם היום. אני אומר לך באמת. טוב, מאחר ומדובר בנתניהו פוביומט ככה מושלם ומדופלם, אז אני לגמרי לא בהלם. אבל תראה, זה מדובר בבן כספית, והנתניהו פוביומטיות שלו מעבירה אותו על דעתו לא רק בעניין הזה הפלילי, גם בעניין מדיני, למשל. הוא תינף והשריח 10 עמודים במעריב בסוף 2010 או תחילת 2011, צונמי מדיני. למה צונמי מדיני? כי נתניהו מתעקש מול הממשל של אובמה, מול האיחוד האירופי, מול היוזמה הסעודית, לא ללכת לקראת הפלשטינים. ולכן יש לנו באופן ודאי, זה נכתב בקיץ, לקראת עצרת האום. צונמי מדיני. צונמי מדיני שלא היה כמותו. כן, בסדר, שבתי, אנחנו יודעים את זה. עכשיו בוא אני אתן לך דוגמה יותר חמורה. אני רוצה לשאול, מותר לו לעשות את זה כעיתונאי? תראה. הפרקטיקה הזאת, שאני מתלונן אליך ואחרי זה הולך למשטרה. מבחינה אתית לא, אבל מבחינה פלילית בוודאי שאין פה שום פסול. אין פה... מבחינה פלילית בוודאי שאין פה שום פסול, מבחינה אתית זה דוחה. אבל בוא אני אתן לך עוד דוגמה איך הוא עובד. כמה שנים לפני הצונמי, בכותרת של מעריב ועשרה עמודים בפנים, הוא תינף שופט של בית המשפט העליון, תיאודור אור, אמר שהוא הפך להיות שפוט של כנופיית עבריינים טבריאנית, בלי לבקש ממנו תגובה.
בלי לבקש ממנו תגובה לפני הפרסום. חיים רמון, אתה רוצה להגיב על זה? תראה, אני... בן כספית, אני אגיד ככה. סגלו, בין הטיפות, בין הטיפות, בין הטיפות. טיפה מימין. תשתוק רגע, תשתוק. אני רק מתאר פה. אתה רואה את הפועל תל אביב, אני מתאר את ה... הציבור רואה, הציבור מבין, את נפתולי הנפש שלי ואת הכאבי בטן שלי. יש לי ויכוח עם בן כספית, הוא ויכוח קשה, וכולל ויכוח כך שאני בעבר, בלי להתייחס לנושא הזה, כי אני לא בקי בו, אבל איך אמרתי לו פעם? כמעט כל מה שאני יודע על מה, על והביקורת שלי לרשויות החוק, למדתי מהכתבות שלך. ושאני באתי ב-2006 להיות שר משפטים, רציתי ליישם דברים רבים שאתה כתבת. ועכשיו לצערי, האנטי-ביביות שבו, הביאה אותו לכך שהוא מגן על דברים שהוא לא הגן בעבר, ועל כך אני מצר. המדינה היחידה בעולם שהעיתונאים שלה מגנים על מוסדות רבי כוח ולא עוזרים לאזרחים. בואו נעבור לציוץ הבא, זה קשור לרפואה, כדאי לכם, זה מאוד מעניין. זה במיוחד צריך לעניין את שניכם אולי. מחקר חדש מצא שאיבופרופן, חומרים מדכאי דלקת שאינם סטרואידים, תקשיב טוב מר שפטל, מעכבים יצירה של נוגדנים בעת הידבקות בקורונה. ההמלצה של רוב המומחים להימנע מחומרים כאלה גם אחרי קבלת חיסון, מכיוון שזה עשוי להפחית מיעילותו. ואם חייבים, עדיף לקחת פרצטמול, לא משנה. כלומר, אני אסביר, לא, אני אסביר, זה נראה לכם מרשם לרופא, העורך אמר לי מה אתה רוצה. מה שבעצם כתוב פה... מילי, עורך חכם יש לך. עורך חכם מאוד. הוא אומר, חבש אתה לא מקשיב לו. הוא אומר שאם כואב לכם הראש, אל תיקחו אדוויל. אל תיקחו כדורים, תיקחו למשל אקמול, אבל תשימו לב מה אתם לוקחים, כי זה עלול למנוע... ברוך השם, אני מתמחה בלעשות כאבי ראש לאנשים אחרים. 40 שנה לא היה לי כאב ראש, אין לי דלקות, אין לי אלרגיות. ברוך השם, אין לי שום דבר. לכן אני לא שייך לכל העסק. אתה כאבי ראש? אני מסכים שאני רוב הזמן גורם לכאבי ראש לאחרים, ואני לא סובל מכאבי ראש, ומכיוון שאתה זה שצריך לקחת את הכדורים, אז אולי אתה מבין מה שפה היה כתוב, כי אני לא הבנתי כלום. אני לא ניסיתי להבין. חברים, עכשיו בואו נראה אחוז הצלחה, כי עוד מעט נראה את האלה שמנסים להשחיר את הסיפור. ציוץ של 0404 בועז גולן. אם אפשר, שפטל, אתה תעזור לנו לקרוא? בבקשה. אני חצי אנלפבט. אוקיי. ושלושת רבעי עיוור. כן, כן. תוצאות מעודדות, זה אני אוהב מאוד לקרוא. לכל אלה שמתנגדים לחיסונים. תוצאות מעודדות בשיבה. זינוק בנוגדנים לקורונה אחרי מנת חיסון השנייה. אני רוצה להסביר. מה שהם היום גילו, שהרמת החיסון של אנשים שקיבלו את המנה השנייה, קרי, שפטל ואני, רמת החיסון שלהם היא כמו מישהו שחלה קשה בקורונה, לא והחלים. קשה, והחלים. יותר מצבנו, מהתוצאות של הניסיון שמכריזו. מצבנו הם. הוא יותר טוב מאשר כאלה שהיו אסימפטומטיים או חלו קלות. מדהים. ולכן החיסון הזה הוא דבר מדעי, שיהיה עליו נובלים, ואני קורא באמת לכולם, תלכו להתחסן, זה פשוט טירוף לא להתחסן. מסכים. יש לי שתי הערות. אחד, צריך להצדיע לדונלד טראמפ, שכבר לפני 9 חודשים, 10 חודשים, הקים כוח משימה מיוחד, שמטרתו להביא חיסון עד סוף השנה האזרחית הקודמת. זה נכון, אבל בטיפול בקורונה, עם המסכות... אני חצי שנה אומר... אם מותר להגיד חצי שנה, באמת. חצי שנה לפני הבחירות, אני אומר, טראמפ לא ייבחר בגלל הקורונה. בגלל הקורונה. חצי שנה לפני הבחירות, אני אומר את זה. ביוני, בתוכנית טלוויזיה, לא בערוץ הזה, גם אצלך, וגם בערוץ 13 אמרתי ביוני, יולי, טראמפ לא ייבחר, קודם כל בגלל הקורונה, והוא לא נבחר בגלל הקורונה. והדבר השני? ואני אמרתי את זה באפריל אפילו. ניצחת? אחד, לא, שתיים. חברים, שפטל נקודה, לא? הדבר השני, מסתבר שהאחוז שמי שנעשה חסין בפני קורונה, הוא יותר גבוה מאשר טוענת גם מודרנה וגם פייזר. 102 בדיקות סרולוגיות, 100... אני יכול להגיד לך משהו שאתה תשמח. כן, בוא נראה אותך. אני פה לא באתי לשמח אותך, אבל אתה תשמח. ואני חושב שאנחנו נחזור כמעט לחיים נורמליים. אתה חושב את זה באמת? באמת ובתמים. לא, המוטציות, לא, חיים. המוטציות, גם לשבת יש הרבה מוטציות, ובכל זאת יודעים להשתלט עליה, כי ברגע שיודעים להשתלט על העיקר, יודעים להתאים גם למוטציה, ואנחנו בסוף פברואר, במהלך
חצי הראשון של מרץ, נחזור כמעט לחיים נורמליים. ראש הממשלה אמר, את ליל הסדר הזה נעשה גם שפרוש לנו. אין לי ספק שהוא צדק בעניין ליל הסדר, ליל הסדר יהיה ליל הסדר נורמלי, חוץ מאלה שלא התחסנו. אז הזכרת אותו, בוא נראה ציוץ של ראש הממשלה נתניהו, נדמה לי. שי, בבקשה. קשור לשקר ארצות הברית. אבל זה לא יעזור לו בבחירות. תרף נגיע לזה, בבקשה חיים, תקרא. תקרא את בנימין נתניהו. נפרדנו אתמול ממשלה משגריר ארצות הברית לישראל, חברי דיוויד פרידמן, זה חברו של ביבי, מי שלא הבין. במהלך שנים פגשתי שגרירים רבים ממדינות רבות וגם מארצות הברית. בת בריתנו הגדולה, אבל אני יכול להגיד שלא היה שגריר טוב מדיוויד פרידמן לביסוס הקשר העמוק בין ישראל וארצות הברית. ופה הוא מפרט, את המעשים, ואתה בטח רוצה לבקר את זה. אני לא רוצה לבקר, אני טוען שדיוויד פרידמן היה שגריר ישראל בארצות הברית בכל התקופה הזאת, והוא לא היה שגריר ארצות הברית בישראל, וככזה הוא עשה את, הוא שירת את ראש הממשלה. ולמי מגיע מילה טובה על זה, שהוא הפך את שגריר ארצות הברית בישראל לשגריר ישראל בארצות הברית? נתניהו. תודה רבה. מה שמגיע, מגיע. מה שלא מגיע, גם לא מגיע. הבעיה שאתם, גם שלא מגיע, אתם תומכים. לא, נכון, מבקרים אותו על המשפט, אני מסכים איתך. אני מסכים לגמרי שפרידמן היה יותר שגריר ישראל בארצות הברית, מה ששגריר ארצות הברית בישראל, אבל הפוך בדיוק, זה מרבית, לא כל, מרבית משרד החוץ שלנו, שלא מייצג אותנו כלפי חוץ, אלא מייצג את החוץ כלפינו. ראינו את שגריר ישראל בגרמניה, תובע את אלדד בק, העיתונאי מצוין בישראל היום. בוא נעבור לציוץ הבא, שי, בבקשה. הפעם חיים רמון יקרא, אם זה בסדר. אני כל מה קורה, אין לי בעיה. אבל תקרא שוב. בגלל החיסון אני רואה בלי בעיות. בבקשה, חיים. איך יודעים מי זה? גדעון סער. לא ימין, הוא מעסיק אנשי פרויקט לינקולן לייעץ לקמפיין שלו. החבר'ה הללו רפובליקנים. החבר'ה הללו רפובליקנים, לא להרביץ. אלק לשעבר בילו את 4 השנים האחרונות בניהול קמפיין סינה כושלת נגד טראמפ, שתכליתו היה להסניא את טראמפ על הרפובליקנים. כעת הם מנהלים קמפיין להחרים כל מי שעבד עבור טראמפ. כן, מי שרוצה להגיב על זה, גדעון סער, מה דעתך על זה? כן, שהוא הולך לקמפיין נגטיבי מאוד נגד... מה שגדעון סער מבין, הוא פוליטיקאי מיומן, שהעתיד שלו לא תמון באלה שיבואו מהמרכז, כי אלה כבר באו. מה שהוא רוצה זה לשמר את מה שהגיע מהימין, ולהביא נוסף מהימין. ולכן הוא רוצה לעשות קמפיין מהסוג... אז למה הוא תוקף את נתניהו ולא את בנט? בנט והוא די מתמודדים על אותם קולות. כי בנט הוא בעל ברית, מה פתאום שהוא יתקוף אותו? לא, לא שמעתי טוב. בנט הוא בעל ברית של גדעון, אם אתה לא הבנת. מה זה אומר? הם עשו הסכם עודפים, אם אתה לא יודע. כן, אבל הם סגורים גם לדעתך לאחר הבחירות? אין לי ספק. ולכן אני אגיד ככה, הוא בא ואומר, אנחנו רוצים, מה שהוא רוצה זה, שהליכודניקים יפנו נגד המנהיג שלהם, ואז יצביעו עבורו, וזה יעשו לגיטימיים, זה מה שהחבר'ה האלה עשו, אני לא כל כך בקיא בחבר'ה האמריקאים, אבל זה... על כך נאמר ביידיש בחלוימס, בחלומות. נדמה לי שזה בעברית. תראה, יש 10,000 מילים ביידיש שנלקחו מהשפה העברית. בחלוימס. 10,000 מילים. אחד מהם זה בחלוימס. עכשיו, תראה, גדעון סער, אין צל שספק שאידיאולוגית הוא איש ימין מובהק. אבל חשוב פרקטית. פרקטית הוא אומר, רק נתניהו בשום פנים ואופן לא, אבל הוא לא אומר את זה כלפי מרץ, אני כבר לא מדבר על לפיד. הוא לא תקף שום מפלגת שמאל. בדיוק. עד היום גדעון סער לא תקף שום מפלגת שמאל, זה דבר מדהים. אבל אז איך אתה אומר שהוא כזה ימין? אבל אם אנחנו, אני אומר... לא, הוא אידיאולוגית, וגם לפי התבטאויות שלו לאורך שנים, ואפילו עכשיו הוא איש ימין מובהק. אין בכלל על מה לדבר. אבל זה אידיאולוגית. פרקטית, הוא לא פוסל את מרץ ופוסל את נתניהו, לכן הוא למעשה, יחד עם השמאל, רוצה להדיח את נתניהו ואת הימין. תן לי להגיד לך משהו גם בבקור. תן לי להגיד לך משהו. עוד שנייה, כי ממשלה שלו עם לפיד ומרץ לא תהיה ממשלת ימין, היא תהיה הרבה פחות ימין מממשלת נתניהו. אצלנו אומרים ביידיש, אמור לי מי חברך ואומר לך מי אתה. כשאני רואה מי החברים של גדעון סער, נוני מוזס ויוסי ורטר, ואלדד קובלנס, ועוד רבים, וטל זילברשטיין, ועוד רבים וטובים. תשמע, יכול להיות שהעמדות שלו הבסיס הם ימניות? מי שזו החבורה שלו? אני מסכים. שפטר, ימין זה לא. אבל רגע, בוא נדבר שנייה מספרים. גדעון סער, בנט, ליברמן ולפיד, בחיים אין להם ממשלה. כי הם צריכים את המשותפת. הם הלכו הפעם עם המשותפת. סער
ובנט לא ילכו עם המשותפת. מה אתה אומר? סער ובנט לא ילכו בשום אופן עם המשותפת. זה ההזדמנות שלך לתת את התחזית. הנה הוא רוצה. אני אתחיל הפוך. ביבי עשה שתי שגיאות גדולות. אחת, שהוא לא הלך על ההסכם שהובא לו, שאתה היית מעורב בו, צריך להגיד, מעורב בו, כן. והוא עשה טעות גדולה שהוא לא בא ואמר, אני מקבל את זה, שהוא קיבל את זה, זה היה, איך אומרים ביידיש, צושפייט. אוקיי? עכשיו, צישפייט. צישפייט. משהו כזה. עכשיו, הדבר השני שהוא טעה זה שהוא פרק את הגוש שלו. זה היה לו גוש נהדר של 58-59 מנדטים, שאי אפשר היה להקים ממשלה בלעדיו, ולכן הוא ניצח את שלושת מערכות הבחירות. עכשיו הוא הוציא את ימין הממשלה, זאת הטעות גדולה. ועכשיו יש לו רק כ-50 מנדטים ביום טוב. אני אלך עוד יותר, כמו בבחירות... תן לי 55. 52, אין לו 52. בלי בנט, אני אומר, הוא וחרדים. הוא וחרדים לפי הבחירות הקודמות, ביום הכי טוב 52. אוקיי. יש, בגלל הרק לא ביבי, לגוש השני יש 68. ב-68 האלה לא צריכים 61. ימצאו, בגלל רק לא ביבי, לא על רקע אידיאולוגית, ימצאו 54-55, לא צריך 61, שאצל הנשיא ימליצו או על גדעון או על בנט או על שניהם. על מי? תגידי, איך הם מחלקים את הדוב? הם חלקו, הם עשו רוטציה ביניהם. ולפיד יסכים? לפיד, אתם לא מבינים, לפיד, בשביל לא לראות את ביבי בבלפור, יסכים. אתה זוכר, אני אזכיר לך, כן? שהיה 61 קודם ורצו, הלכו אנשים מהשמאל ואמרו, בוא נלך לאדלשטיין ונבחר בו, שהוא ימין מגדעון סער, אוקיי? נכון. לא מביבי. והם, העיקר רק לא ביבי. הטירוף של רק לא ביבי והאובססיה רק לא ביבי, זאת הערכתי. כרגע, הסקרים... בהחלט הם מצדיקים את מה שאני אומר, וברית ביבי, ברית בנט, גדעון סער, יהיה לה ביחד סדר גודל שקרוב ל-30 מנדטים, והם מתוכם יבוא ראש הממשלה. האם הפיצול, האם ראש הממשלה, שנייה, האם ראש הממשלה צודק, שהוא הולך עכשיו לבחירות בין חגית משה לניר אורבך, הוא תומך בחגית משה. צודק הוא מאוד. הוא רוצה שסמוטריץ' ילך בנפרד. אם סמוטריץ' אין, הולך בנפרד ועובר, אין זה פוליטיקאי, משנה את התחזית שלך? זה לא משנה לגמרי, אבל אין פוליטיקאי יותר מיומן ויותר טוב מנתניהו. חבר'ה, לשמוע את זה מחיים רמון. אני אומר את זה כל הזמן. הוא לא כך ענה כמו שהשאר סביבו גמדים. בוא. כמו שהשאר גם... התחלת טוב ועשית רבר. כמו שהשאר גמדים. פשוט, הוא לא ענק, ענק. עכשיו אתה מדהים. עכשיו אני רק אגיד לך עד הסוף. ולכיוון שכך, הוא הולך על שני דברים. הוא מקווה שהוא יקבל מנדט, מנדט וחצי בערבים, הוא יכול להגיע, לא יותר מזה. יגיע לשניים. לא יגיע לשניים, אבל יכול להגיע לסביבה הזאת, והוא הולך על הפיצול בימין, הוא מאמין שסמוטריץ' ובן גביר יעברו את אחוז החסימה. והם יעברו, אתה מסכים? זה בטוח. הם יעברו והם יהיו בין 4-5 מנדטים, וזו התקווה שלו שהיא תביא אותו ל-54-55, שזה לא יספיק לו כי זה על חשבונו. בסוף זה גם על חשבונו. בסוף אחד הולך על השני, ולכן אני לא רואה אותו עובר את ה-50-52 מנדטים. שפטל. ואני אומר באופן חד משמעי, לא 99.9%, אלא 100%. אם נתניהו מקבל 50-51 מושבים, ואני מעריך, אני מסכים לזה... מה זה, יחד חרדים? ואני מסכים, חרדים. כן, כן, ואני מסכים שהוא לא יקבל יותר, אני מסכים לזה לחלוטין, בנט הולך מיד לממשלת ימין. למה אתה אומר את זה? אני אגיד לך למה. אני חושב שבנט שונא יותר את נתניהו, נכון, מה שהוא רוצה להיות שר בממשלה. אבל שכחת בנט... את שקד. אבל... תכף נגיע לשקד, זה נקודה מעניינת. אבל בנט לא, אין אופציה בכלל, אין אופציה לממשלה של בנט, ליברמן, הרביעייה הזאת, הם יהיו פחות מ-50. הם יהיו פחות מ-50 הרביעייה הזאת. אני לא מסכים איתך, אין להם אופציה. אני חושב שרק לא ביבי מעביר את דעתם. כן, אבל רק לא ביבי אין אופציה להקים ממשלה בלי המשותפת. יופיעו לזה מרץ. קודם יפילו אותו. קודם יפילו ואחר כך יקימו. זה מקסימום הולכו לבחיר, לא יודע מה יקרה. בחלוימס. אני אומר לך שבנט, בנט הוא איש ימין מובהק, הילד שקד אשת ימין מובהקת, והם יעדיפו ב-100%, כשנתניהו יבוא עם 50, 51, 52, והם
10 ומעלה, יש לך ממשלת זהב. המאמין. יש לך ממשלת המאמין. זהב. למה אמרת אלת שקד? שגם תחסל את הדיקטטורה של בגץ תוך 60 למה יום. למה אמרת אלת שקד? כי אתה אמרת שבנט שונא את ביבי. אבל אני חושב שגם הילד לא כך מחבבת את ביבי, נדמה לי. אולי היא אפילו לא מחבבת טויות. אבל יש את ימין מובהקת. גם גדעון סער הוא יש ימין מובהק. אני חושב שהילד שקד בסופו של דבר... חיים, אני רוצה לגלות חסות. אחרי שבנט יצטרף, גם גדעון סער יצטרף. תשמע, הילד שקד לדעתי בסופו של דבר רוצה להגיע לליכוד. זה החלום שלו. בניגוד לבנט. כן, ולכן תשימו לב שהילד שקד... כמעט לא תוקפת את נתניהו, נכון, ולא תוקפת את הליכוד. בניגוד לבנט, שהוא פרי סטייל, כן. הוא חושב שאפשר לעשות את זה מבחוץ. אגב, שתי הגישות לגיטימיות, שתי הגישות בנט, אפשריות, אבל הילד שקד הרבה יותר נשארת. אני אגיד ככה, שני האנשים שהקימו, את, שהם כיום, יש להם ביחד קרוב ל-30 מנדטים, בנט וגדעון סער, שניהם, השאיפה שלהם בחיים לפני הכל. להרוג את ביבי. היא... לא לראות את ביבי בבלפור. ולכן הם התחברו וקבל את ה-55, את היותר מה-52, הם יעזרו גם... והערבים ילכו איתם? הם לא ילכו עם הערבים. הם לא ילכו עם הערבים. הם לא יקימו ממשלה עם ערבים. ערבים אין להם. לא, אבל אני, עוד פעם, מספרים. חשבון כיתה א'. חשבון כיתה א'. חשבון כיתה א'. ערבים 10 מקבלים. סליחה. מה שקיים היום, אוקיי? בלי ערבים. בלי ערבים הם מעל 50. נכון. זהו, ולכן הם יותר מביבי היום. אבל לא יכולים להרכיב ממשלה. אני, אחרי שזה יקרה... להצבעה הראשונה, קודם כל יוטל על גדעון. לא חייב. יוטל על גדעון ועל ביבי, על גדעון ואור, ובנט עם עשו הסכם. ולאחר מכן הם לא צריכים 61. ולכן יש להם ממשלה. ויהיה להם ממשלה. ואחרי שיהיה להם ממשלה, וביבי לא יהיה, הם יפנו לחרדים, והם יפנו לליכוד, ויגידו, בואו תצטרפו. התסריט הזה, התסריט הזה עושה לי כבר צמרמורת, בואו נעבור לציוץ הבא. הוא עושה לך צמרמורת, כי אתה יודע שיש דברים בגו, וביבי לקח אימור מטורף כאשר הולך לבחירות. תראה, אתה לא לוקח בחשבון את זה שנתניהו מתחזק בסקרים עכשיו. אני לקחתי לו, בסקרים 43, נתתי לו 50. הסקרים האחרונים הוא 43, בואו נראה עוד ציוץ, חבר'ה, בואו נמשיך ואולי נגיע לזה. כן, בבקשה שי, בואו נשים עוד ציוץ כדי שנספיק את כל הדברים. הלאה, בבקשה מר רמון, אם יש לך זה, צריך לומר את זה בקול. את זה בקול. חברי ועדת אלסיקי הם אנשים מזויים, חולי כבוד ומטורללים. מיקרופון. הנזק שעשוי להיגרם מהחזות הבומבסטי הזה יגרום לרצח של כמה אנשים, אבל העיקר שהם ייצאו עם כותרות מכותרת מנופחת. חזרנו לרגע לקורונה, ועדת אלסיקי זו ועדה שמייעצת למשרד הבריאות, הוא רוצה לטעון בעצם שכל מה שקורה בישראל זה סוג של ניסוי בבני אדם. זה פשוט שקר. זה לא רק הזוי, זה חוסר אחריות, זה שקר נורא. אני מודיע לך שאם היום היינו רואים... הנה, זו הידיעה, אתם רואים? זה אי אפשר להאמין. זה פשוט שערורייה. שערורייה, תוריד את זה. שאין כמוה, לא כמוה, אני רק אגיד, אבל אבלים, אם היינו שומעים שפייזר נתנה חיסונים למדינה אחרת ולנו אין, וזה היה התנאי שלה, היו פה הפגנות רחוב, והיו אומרים, ביבי, לך הביתה. אז אני מציע שוועדת אלסיקי, אם זה מה שהיא אמרה, שתתפזר לאלתר. כן, הייתי מציע הצעה יותר רדיקלית, אבל אני פוחד כחוף אני בטלוויזיה. אתה לא יכול. בואו נשים. אנחנו נגד אלימות. איך אתה יודע? אני שמתי לב שהיו לך בעיניים מבט של אלימות. בואו נראה את הציוץ הבא, כי זה קשור, ציוץ קשור לגיאוגרפיה. זה דווקא אני רוצה לשאול את מר שפטל. תגיד לי, מדינת ישראל היא אי? כי חדשות 13 הם אלה שתמיד עושים פה בדיקות עובדות, אוקיי? בוא תראה. נתוני התמותה במדינות אי. יש לי אוסטרליה, בסדר, קפריסין, טיואן, ניו זילנד והונג קונג. ישראל. האם ישראל, הרשפטל, היא מדינת אי? ברור שלא, מבחינה גיאוגרפית בכלל אין על מה לדבר. מה שאני מניח שהם רוצים להגיד, שמדינת ישראל היא מדינה שבפועל יש אליה כניסה אחת בלבד, נדבג. כן? לא, יש לך כניסה מירדן, יש לך כניסה מסיני, זה לא נכון. לא, אבל תראה, 99, מעל ל-90% מהנכנסים למדינת ישראל והיוצאים ממדינת ישראל זה דרך נתב"ג. שפטל, זה כבר פעם שנייה שאתה מגלה פה תמימות. אני אומר שהם בסך הכל רוצים לפגוע ולראות שהממשלה לא מצליחה. זה הכל נכון, זה נכון. זה מה שהם רוצים להראות. אז פתאום ישראל הפכה להיות מדינתי. לא, אמרתי מיד, מבחינה גיאוגרפית ברור שמדינת ישראל היא לא אי. זה מוחלט. אבל יש בה אלמנט
שהוא של... דומה במידה מסוימת למדינת אי, חי. שהכניסה המרכזית במקום, שלה היא אחת במקום ויחידה. במקום לבוא ולהגיד שהיה מחדל גדול בכל הטיפול בנדבק, בכל מה שקשור לקורונה, וזה לא קשור למדינת אי, נכון שאנחנו יכולים, היינו להשגיח הרבה יותר, לא על היוצאים, היוצאים אכפת לי, שיצאו 4 מיליון מישראל, אלא על החוזרים, ונכנסו לישראל כן, בתקופת הקורונה 750,000. טוב, אז אני אדבר, הנה, בדיוק אני... וזה הדבר, זה הדבר הנורא, זה הדבר שלא טיפלו, וזה היה כישלון. עכשיו יש האשמות, מה שאם אתה יועץ המשפטי לממשלה, רז נזרי אומר בצורה מפורשת, שכן העלו את הנושא, בניגוד למה שמנדלבליט אמר, כן ניסו מדי שבוע להעלות את זה, והם אמרו שלא, שלא ניתן לחייב לעשות בדיקה. וזה דבר אבל, מכיוון שאתה, והממשלה שאתה תמכת בה בעשור האחרון. זו הממשלה גם שלך. לא, היא שלי באופן כאזרח. אבל אתה גם תמכת בה, בניגוד לי. אני קיבלתי את מרותה כאזרח שומר חוץ ודמוקרטיה. יפה. לא, אז לכן, עכשיו אני מנסה להסביר, שבעשור הזה, היועץ המשפטי לממשלה רק התחזק, איך אמר הפרופסור אבינרי, האיש הכי חזק בעולם, והאיש הזה ש... פרופסור זמיר הסביר שהדרג הפוליטי הוא מייעץ ליועץ המשפטי, אבל היועץ המשפטי מחליט. הוא כתב את זה בספר של דינה זילבר, עמוד 200. אני מוכן לתת לכם את כל המראים. הדרג הפוליטי מייעץ? וצריך לקחת, היועץ המשפטי, ברגע שהוא מחליט, אני מצטט, אני יודע שזה נשמע לך מוזר. זה נשמע ברגע, מטורף. הטירוף הוא שלכם, שרשתם את הדבר הזה. על זה אני מסכים איתך, שבתם, הוא צודק בזה. ולכן רגע, אני אומר לך, בו. רק שנייה, אני מסיים בזה. נו. אני רק אגיד לך דבר אחד. ולכן זו שעוריה. היה עכשיו שר משונה כזה, קראו לו אמיר אוחנה. הוא החליט, בניגוד לעמדת היועץ המשפטי, שהוא מחסן בצדק קודם את הסוערים, כי הם נכנסים ויוצאים, ואחר כך את האסירים. לא שהוא הפקיר את האסירים. וכך היה. והוא צפצף עליו, והוא עשה את זה, וכך הוא עשה את זה. שבתא, לא חייבים לסיים. הבעיה שראש הממשלה שלך היה עבד נרצע שלו עד היום. טוב, אני... שבתא, אליירי... תראה... פישלנו עם היועץ המשפטי. מבחן התוצאה הוא נכון. מבחן התוצאה הוא נכון, אבל... תראה, הדיקטטורה של בגץ כוננה את עצמה עוד לפני תשס"ט 2009, כשנתניהו נכנס לבלפור. היא כבר הייתה במלוא עוצמתה, כבר היה פסק דין מזרחי. כן, זה נכון, אבל יכלנו לשנות. רגע אחד, עכשיו, וכאן אני בא ואומר את הדבר הבא. נתניהו, כמו שמוסכם על כולם, פוליטיקאי מהמדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות, והוא לא ילך להילחם בממסד הכי חזק במדינה, כשבשום שלב לא היו לו 61 אצבעות. בשום שלב. זה הדברים הידועים, חיים רמון. לא, זה עובדתית. 2008. לא, חברים, לא, מילה, לא. אני אין לי להראות כמה, הוא ראש האופוזיציה. אנחנו, דני פרידמן ואני, עושים ברית עם חלקים בליכוד כדי להפריד את תפקיד היועץ המשפטי לתובע כללי וליועץ משפטי, דבר שאין בשום מקום בעולם, כמובן, כמו בישראל. כמו בישראל. ואז הולך בנימין נתניהו, ראש האופוזיציה, ונפגש עם אהרון ברק. ואהרון ברק משכנע אותו לא לתמוך, וכך מסוכל העניין הזה, ועל הזה אומר אהרון ברק שנים, שנתניהו היה מגן שלטון האי חוק. הוא אמר החוק, אני אומר... אני מעדיף על זה לא להגיב, כי אני אוהב את נתניהו, חיים רמון. נתניהו, השגיאות בדרך, זה אחת מהם, אני מסכים לגמרי, אבל חיילים, כשהוא נכנס ללשכת ראש הממשלה, אף פעם לא היו לו 61 אצבעות למגר את הדיקטטורה של בגץ. יום שפטל, תודה רבה, אתה נשאר איתי, חיים רמון. הוא אף פעם לא רצה. הוא תמיד עשה לך. ברית עד 2017, הוא לסובב, היה לסובב, בעל ברית לסובב, שלהם, שמאל, הוא מבין? תמך לסובב בהם. לסובב את הסכין, לא, לסובב. אומר, נתנו לך, אמרנו, שמגיע, הייתה בעיה. מה שמגיע, עוד, מה עוד, שמגיע עוד לנתניהו, עוד אני נותן, אני אין לוחסי שוטה. אני בא ואומר, איפה שהוא צדק בסדר בעניין הזה, הוא חטא חטא ענק. חיים רמון, תודה רבה לך, אנחנו יוצאים לפרסומות, אל תלכו לשום מקום, זה רק הולך ונעשה יותר מעניין. דקה פרנסה ותחזרו אלינו. ערב טוב לפרופסור נדב דודוביץ', דבר שלמדנו באותו תיכון ישיבה לפני הרבה מאוד שנים. לגמרי. אגב, נהנית שם? מאוד, אתה יודע שהייתי רב פורים?
אתה היית רב פורים? כן. אוקיי. שחקת אותה. הבאנו מישהי מצייטלין שתפר אותנו. בוא נה, בנדה מגיע להישגים. הבאנו מישהי מצייטלין שתפר אותנו. אוקיי. ורב גרז שמע על זה. רב גרז. אז הבאנו אותם אחורי איזה קרטון, ובסוף היה לנו מישהו שלא ידע לשקר. והוא אמר את האמת. והוא אמר את האמת, אז הוא... זהו. אבל הסתדרנו. יפה מאוד. בוא נדבר, אתה פרופסור לבריאות הציבור. כן. בוא נדבר קצת על הקורונה, על היבטים, נקרא לזה לעומק, בסדר? המוטציות של הקורונה. דרום אפריקה, יפן, אנגליה, כל פעם אנחנו שומעים משהו חדש, ברזיל. כמה הר שפטל שכבר התחסן חיסון שני צריך להיות מודאג? קודם כל, גם אני התחסנתי לפני 8 ימים, אז אני ירוק. אתה רואה שאני קצת ירוק היום? מה, אתה חיסון שני התחסנת כבר? כן, התחסנתי ביום הראשון כצוות רפואי בסורוקה. מדהים. איך הרגשת בחיסון השני? הרגשתי יותר אותו דבר. דווקא בראשון קצת היה לי טיפה נימול ביד, שעבר אחרי 24 שעות, וזה בסדר. אוקיי, מוטציות, כמה אנחנו מוטרדים מזה? חברים, יש פה בעיה. מוטציות יש כל הזמן. לצערי, מדינת ישראל לא השקיעה מספיק כסף בכל הנושא של הריצופים הגנטיים. אני מדבר איתך 15 שנה אחורה שאנחנו צועקים על זה. למה צריך לעשות את הריצופים הגנטיים? כדי לראות מי הם מפיצי העל, לראות איך זה מתפשט, גם לדברים שבכלל לא קשורים לקורונה, נושאים של אנטיביוטיקה. אני שמח שסוף סוף עכשיו הולכים להשקיע הרבה מאוד כסף. חבל שזה מאוחר, אבל טוב מאוחר מאשר לעולם לא. חייבים להמשיך ולעקוב. הנגיף של הקורונה הוא לא כמו השפעת, זאת אומרת שהוא פחות עובר מוטציות, הוא יותר יציב, וכרגע נראה שהחיסונים ישפיעו גם עליו, אבל צריכים להמשיך... כלומר, יש סיכוי שבאמת באביב אנחנו נהיה במצב, אני לא מאמין שאני אומר את המילים האלה, שהקורונה פחות או יותר מאחורינו? יש כזה סרט? לפני האביב, שבוע, שבועיים. מהאביב. לא לגמרי מאחורינו, אבל חג החירות בהחלט יוכל להיות חג ככה... החירות מהקורונה. פתוח במובן הזה שאנשים שהתחסנו שתי מנות יוכלו לעשות את הסדר ביחד, וגם נוכל לשלב יותר בדיקות מהירות. אנחנו כל הזמן נתפסים לזה פתרון בודד, כאילו רק הסגר יפתור את הבעיה, רק החיסון יפתור את הבעיה. אם זה ככה, זה מה שרציתי לשאול אותך על הסגר. זה חד להיות משולב. למה אני צריך סגר עכשיו ששוקלים להאריך בעוד שבוע, עוד שבועיים, אם לפי מה שאני שומע באביב? תראה, אנחנו נמצאים עכשיו במצב בישראל ובעולם הכי גרוע שהיינו מתחילת ההתפרצות. המגפה. זה קרה בגלל שלצערי, אני יושב בקבינט המומחים, זה לא קשור עכשיו לימין ושמאל. לא היה קשב פוליטי של ממשלה שפשוט לא יודעת לקבל החלטות, לבוא ולקבל את הדברים. זה עוד התחיל עם תוכנית הרמזור, שעד שקיבלו אותה זה כבר היה מאוחר מדי. זה המשיך עם הנושא של נטבג, שיש פה הרבה פוליטיקה, לא ניכנס לזה. הנושא של ההתקהלויות, שלצערי אנחנו לא הצלחנו לאכוף בצורה מספיק טובה, והגענו באמת למצב מאוד גרוע, שלצערי הגענו לסגר, בעיניי סגר זה נשק יום הדין, כן, כי יש לו השפעה אדירה ונוראית על החברה. נפשית וכלכלית. נפשית, כלכלית. ברגע שהגענו לזה, אני כרגע חושב שלצערי נצטרך להמשיך כנראה עוד שבוע, אבל אחרי זה אנחנו צריכים לעשות את הדברים חכם יותר, כי שיטת האקורדיון היא לא שיטה טובה. אנחנו צריכים לעשות את הדברים בצורה יותר מדורגת, ולראות באמת שהחיסונים שדיברנו עליהם, שבאמת ישראל מצטיינת, פונים אלינו מכל העולם, יש לנו מזל גדול שקופות החולים... רגע, על מה פונים אליכם מכל העולם? איך ישראל כל כך מצליחה עם החיסונים? וגם פה, כמו עם הנושא של הסגר, או דברים אחרים, זה דבר מורכב. קודם כל, בוודאי, כל הנושא של... אתה לוקח ויטמין D? כן. עדיין? כן. למה? כי אני לא נחשף מספיק לשמש, אני לוקח את זה במנות רגילות, לא מעבר. יש עוד ויטמינים שאתה לוקח? יש ויטמין C שגם כדאי לקחת בהקשר של הקורונה, ויש על זה נירות של משרד הבריאות. אנשים כל הזמן חושבים שזה משהו אחד יפתור להם את כל הבעיות בחיים. החיסונים לא יפתרו לנו את הבעיה של החוסר השקעה במערכת הבריאות לאורך שנים. חבריי מנהלי בתי חולים נמצאים בחוץ, אני מאוד מקווה שיתנו את הכספים שצריך, וגם לקהילה. מה שאני רוצה לומר, שהחיסון הוא דבר נהדר, פונים אלינו באמת מכל העולם. אני עצמי הייתי שותף ליישום תקנות הבריאות הבינלאומיות, לתרגילים של אהבה כתומה, של חיסונים המוניים שעשינו כאן. קופות החולים, זה מה שנפלא בישראל, שאתה יודע, היה פה מקודם חיים רמון. על חוק ביטוח בריאות ממלכתי, זה נראה היום מדע בדיוני, הליכוד והעבודה הצביעו ביחד בעד. כלומר, יש מזל משהו גדול, ב... נכון. כן, לעומת ארצות הברית, ששם זה סיפור נורא פוליטי. נכון. אנחנו הישראלים, הנושא של הבריאות ובריאות הציבורית, זה משהו שהוא ב-DNA שלנו וגם החיסונים, וזה דבר נפלא, ואני מאוד שמח על כך. וצריך זה תרתי משמע. נדב דודוביץ', אנחנו צריכים לסיים את האייטם. אני רק רוצה להגיד דבר אחד, חייב לומר. עלה היום הנושא של, של פייזר וההסכם. חברים, חייבים לומר, הניסוי נגמר. כל מה שקורה עכשיו, זה בסופו של דבר מעקב שתמיד עושים אותו,
שלב 4, שאחרי שאתה מפיץ את החיסונים, וטוב מאוד שישראל מעבירה את הנתונים לפייזר, בגלל שזה מחובתנו, כדי שהעולם ילמד מאיתנו. אתם מקשיבים ועדת הלסינקי, לא לבלבל את המוח, סליחה, אני קצת יותר בוטה. בגלל זה אותי עיפו מהישיבה ואתה הפכת להיות פרופסור. לא, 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 להגיד לוועדת הלסינקי לא לבלבל את המוח, זה לשון המעטה. שנייה. זה לשון המעטה. רגע. כבר אני פחדתי שאני הולך נוסף בי. פרופסור איתן פרידמן יצא בסרטון שהבהיר שזה הכל היה פשוט פייק ניוז. הוא יצא בסרטון. זה היה פייק ניוז? יש שם דברים מסוימים שאם רוצים לחבר את זה למאגרי מידע, צריך לבקש הסכמה מידע. נדב, ידעתי שאתה גם פוליטיקאי. בכל אופן, גדלנו באותה ישיבה, יפה. שקורייך. הייתי רב פורים או לא? רב פורים, חבר'ה, הוא היה רב פורים, זה ההישג הכי גדול שלו. אולי תסביר למרבית הציבור שלא יודע מה זה רב פורים. במשפט מה זה רב פורים, נדב. במשפט כאן, עכשיו קצת לפרסומות. בישיבות לוקחים תלמיד מהשמינית. מישהו נבחר? שנותן דרשה עיתולית. הוא יש לו הזדמנות לרדת על כל הצוות. נכון, וזה מה שעשיתי. תקשיב, תראה מה זה, בן כמה הוא פרופסור, הוא ראש מערכת בריאות, בית ספר לרפואה וזה, מה שהוא זוכר בסוף, את הישיבה, ושהוא היה רב פורים. נדב דוידוביץ', תודה רבה לך. יישר כוח, דקה, תחזרו אלינו, זה יהיה אפילו עוד יותר מעניין, בלי להעליב אותך. וואלה. ביטקוין הלך. ביטקוין הלך זה מעולה. נוח הידי שבור. טוב, חברים, חזרתם אלינו, ערב טוב לדודו הולצמן. לא נדבר על ביטקוין הלך. הרג אותך, אה? תקשיב לי, בנק ישראל מודיע, כדי לשמור על השער של הדולר, תעזוב את זה, הוא רוכש לפחות 30 מיליארד דולר בשנה הקרובה, מתכוון. הוא מתכוון לרכוש. האם לדעתך, בעיניי זו סוגיה, אני לא אגיד פילוסופית, אבל סוגיה מוסרית ובאמת כלכלית. האם בנק ישראל, כדי להגן על היצואנים, הוא בעצם פוגע באנשים אחרים, נגיד ביבואנים? האם בנק ישראל צריך להתערב בשער של הדולר ולעשות את הקניות האלה? תקשיב, בנק ישראל יכול לעשות דברים אחרים חוץ מאשר לקנות דולרים. כמו מה? לדוגמה, כל אותם ספקולנטים שבאים לפה, מוכרים דולרים, קונים שקלים ופוגעים לנו בכלכלה, פוגעים בכלכלה. לחסום אותם? לא לחסום אותם, להטיל עליהם מס, כי אם אני ואתה, אזרחי מדינת ישראל, או בעלי חברות ישראליות, שעושים את אותה פעולה... אתה מדבר לג'פי מורגן שהודיעו היום שהם רוצים לקחת פוזיציה על השקל, כי הוא מתחזק לקראת השנה הקרובה, ולהשקיע בו? ברור, מה הם עושים? ואז אתה לא רוצה לקחת... והיום אין על זה ניסוי. מה אני אומר, מה אני אומר? להטיל מס. להטיל על המס. כשאני ואתה משחקים ועושים את הספקולציה הזאת, יש עלינו מס. נכון. הם, בגלל... אין עליהם מס? אין עליהם מס. כל אזרח או חברה זרה שעושה ספקולציה על המטבע, אין עליה מס. זה הדבר. טוב, פורסמה היום תוכנית, האוצר. לא, אבל איך אתה יכול להטיל מס על פעולה שהיא מחוץ למדינת ישראל? היא לא פעולה מחוץ למדינת ישראל, הוא עושה פעולה במטבע שלנו. הוא צריך למכור דולרים. מחוץ למדינה. לא, אבל אתה יודע שהוא עושה את זה, הוא עושה את זה דרך בנק ישראלי. אם הוא עושה את זה פה. חבר'ה, זה טכני, עזבו את זה שנייה. דודו, פורסמה היום תוכנית. אתה הולך איתי לעניין המשפטי. דודו, תלך איתי. לא, פורסמה היום. לא תוכנית, רעיונות, כן. תוכנית שידונו עליה. נכון, עליה, נכון? דעתך. קודם כל, יש שם ארבע שלבים, כולם פופוליסטים. מה זאת אומרת, לתת כסף, לעזור? תקשיב. שמענו הרי, אם אני לא טועה, לפני הסגר השני, או בסגר השני, נתנו לכל אזרח, אני יודע, 750 שקל. למה צריך לאדון שפטל, לדוגמה, לתת, בלי לפגוע בך. כדי שהוא יקנה ביטקוין עליך. ביטקוין עליך. למה צריך לתת לו 750 שקל? או למה צריך לתת לי 750 שקל? כי אתה לא יודע לעשות הבדלה. 750, אתה יודע מצוין לעשות הבדלה. מי שזקוק לזה, ביטוח לאומי, יש לו את הרשימות, יודע בדיוק איזה אזרח. ואז בעצם במקום לתת לכל אחד 750, תן לאנשים שזקוקים, תן להם 2,500, תן להם 3,000 שקל, תן להם. אבל לא... אמרו 750. מה זה? בסדר, בינתיים הצפי על הכלכלה. רגע, דודו, הצפי על הכלכלה, יותר טוב לא שאמרת. אתה יודע מה, הצפי לכלכלה הוא לא טוב. למה? צמצמו את הטווח של הירידה לאחוז. עזוב אותך רגע מהעניין הזה. אתה תראה שבמהלך 2021, פה לא תהיה צמיחה כפי שאנשים חושבים שתהיה צמיחה. יכול להיות שאנחנו נהיה סביב... עובדתית כרגע אנחנו נמצאים במיליון מובטלים, אבל עדיין המצב של ישראל הפתיע יחסית למערב. אתה מגזים. אנחנו לא במיליון מובטלים, אפילו לא 100,000, אתה אומר.
לא, לא, לא. זה הגזמה לצד השני. לא, על פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שאצלה הנתונים הנכונים, אנחנו ב-520 אלף מובטלים. אבל הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה לוקחת את האנשים שמקבלים את הדמי האבטלה או דמי חלט, אוקיי? היא לא לוקחת אנשים שהם מובטלים ואין להם את הכספים האלה. סליחה. זה קל מאוד. סליחה, אלה... תמיד יש אנשים שהם לחלוטין, מה זה מעגל העבודה? אלה שעובדים ואלה שמחפשים עבודה. תמיד בכל מצב יש לך אנשים שהם מחוץ למעגל העבודה. משפט לסיום שלך, דודו אורצון. בפועל יש לנו 520, חצי מיליון מובטלים. לא מיליון ולא 800 אלה. אני אגיד לך משהו אחד. כן. אני חושב שהטיקט של הבחירות הקרובות צריכות להיות על הנושא הכלכלי במדינת ישראל, חד וחלק, אני לא שומע אותו למעט פרופסור, למעט פרופסור זליכה, שגם מדבר, מדבר דברים שלא נכונים, לא רק סיסמאות, אם אתה תשלם לו ככה, הוא יסדר, הוא ידבר ככה, ואם תשלם לו ככה, הוא ידבר ככה. תעשה לי טובה, בחייך. הוא היה ביביסט, הוא היה ביביסט. הוא למד אצלו, הוא למד אצלו, הוא היה מבית ספרו. כולם היו בניו. בדיוק, רגע, ומשפט אחרון, במשפט אחרון, אני אומר לך חד וחלק, אני לא שומע אף אחד, כל הזמן זה כן ביבי או לא ביבי? לא, הנושא המרכזי, חיסול הדיקטטורה של בגץ. צור. נו יאללה, יאללה, סלק את הציץ הזה משהו. למה לסלק? חבר'ה, קיבלנו פה מתנה הציץ, אנחנו בשידור. אה, בסדר, בסדר. אני מנסה להבין איזה את זה, אני לא מצליח, יש פה בלוטים, אתה רואה? אבל תודה רבה למי שהביא את זה. אותי זה מסתיר לגמרי. אה, בוא, בסדר, הנה. רגע. לא, תשאיר את זה פה. הנה, פה. איך זה היה? הכל בסדר, הנה, שלא יחוי אותו. צריך מסויבות להשקוט אותו, זה לא... אור אליאז, ערב טוב. שלום, שלום. טוב, אנחנו נדבר איתך קצת טכנולוגיה. טיק טוק, עוברת טיק טוק. כן. יש לך טיק טוק ריגל? לא. שפטל, יש לך? אתה יודע למה אין לי? אמרו לי שזה תוכנת ריגול סינית. הכל זה תוכנות ריגול. אבל לאבישג יש. יפה מאוד. אז אתה לומד קצת... רגע, רק שנסביר לצופים. כזה פער גילים שאני כבר לא מסוגל ללמוד את זה. רק שנסביר לצופים, טיק טוק עברה... יש לי מתעבורי, יש דרך אגב. טיק טוק עברה את פייסבוק... בזמן שימוש. נכון, אני אסביר. מה זה אומר? קודם כל, טיק טוק למי שלא מכיר, אפליקציית וידאו שצעירים מאוד מאוד אוהבים, אם יש לכם ילדים בני 17 ומטה, סביר להניח שהם שם, מה ששולט בה זה אך ורק סרטונים בני עד דקה, מאוד מאוד קצרים, קצביים. וגם חלק מהם מצחיקים, יש חלק קטעים. חלק מצחיקים, יש כל מיני סוגים. אני קראתי רעיון עם מישהו במערך המודיעין בישראל, הוא אמר טיק טוק, היא סוג של מרגל סיני. אני תכף אתייחס לזה, וכל מניאק רוצה לגבי זמן השימוש, אז באמת זה פעם ראשונה שאפליקציה אחרת שאינה ממשפחת פייסבוק, כלומר וואטסאפ או אינסטגרם, עוברת את פייסבוק, ולכן זו בשורה גדולה דווקא לנו, לבני אדם. דיברנו פה שבוע שעבר על פייסבוק ועל הצנזורה שלה, נכון. או לא הצנזורה, זה שיש רשתות חברתיות אחרות שמצליחות, זה דבר נפלא בעיניי. עכשיו לגבי הטענות הסיניות, זה אכן אפליקציה סינית בבעלות הממשלה הסינית. אין מה לעשות, כל אפליקציה וכל רשת שאנחנו נמצאים בה, כולן הם רשתות ריגול עבור מישהו, אין מה לעשות, גם בפייסבוק לוקחים את הנתונים ועושים איתם דברים. זה נכון שיש, היו שמועות והיו ידיעות שאכן הממשלה הסינית מקבלת איזשהו מידע מתוך טיק טוק, אבל טראמפ לפני משהו כמו חצי שנה, שמונה חודשים, עוד אחד מהדברים שהוא עשה, היה להגיד, אני לא מוכן שזה יקרה בארצות הברית, ולכן הפרידו את טיק טוק ארצות הברית בישראל, מהעולם. אבל בישראל ראש הממשלה מפרסם סרטון בטיק טוק, ומתחילה, נגיד, נזילה של פוליטיקאים לשם, או שזה אירוע חד פעמי? לאט לאט, לאט לאט, אנחנו רואים את יאיר לפיד, ראינו את בני גנץ, ראינו לא מעט פוליטיקאים. החשיפה שם זה כמו טוויטר ופייסבוק? החשיפה שם זה תלוי בקהל. אם אתה גם שם יש עוקבים וכולי? כן, יש שם עוקבים, יש כל הדברים האלה, יש לייקים, תגובות, כל הדברים על אותו דבר. האם התכנים הם גם פוליטיים, למשל? אז זהו, אז עכשיו זה מתחיל לאט לאט, אנשים מבינים את הכוח שיש בטיקטוק, הפוליטיקאים, ראינו את ביבי שככה מתחיל להיות מאוד פעיל בצורה מאוד טובה. ובעולם? בעולם. בעולם קצת פחות, אבל גם שם, זאת אומרת, מתחילים להבין את הדבר הזה, אין מה לעשות. איפה שהצעירים נמצאים, שם הפוליטיקאים רוצים להיות, הרשתות החברתיות רוצים להיות. וגם הפניות של הפוליטיקאים מוגבלות בדקה? כולם. אין דבר כזה. הכל דקה. עכשיו, זה לא כותבים. ובדרך כלל עושים 10-15 שניות, אפילו אף אחד לא מגיע לדקה הזאת. זה רק סרטון כאילו? זה רק סרטון. רק סרטון, וגם הם בסווייפ כאלה, אתה מעלה כל הזמן למעלה, בגלל זה הזמן שימוש שם, אנחנו נגיד שזמן השימוש עלה... יום אחד יכתבו על התקופה הזאת ויגידו, זו הייתה תקופת ההבל. תקופת ההבל אבלים. אנשים השתגעו ורדפו אחרי לייקים. פעם חיפשו פוקימונים דמיוניים, עכשיו חפשים לייקים. אבל גם אתה מחפש לייקים, גם אני מחפש לייקים, כולם מחפשים לייקים. אז קודם כל, אני נכון, אני מצחק ברשת אחת. נכון. פרשתי מפייסבוק, לגמרי כמעט.
ואתה צודק, אני גם דביל. כולם מחפשים, גם כולנו בעניין הזה. אנשים עדיין מחפשים יותר ביטקוין הלך. ביטקוין הלך מעל הכל הלך, זה לא המלצה, זה לא שום דבר. אני רק אגיד אבל... אבל ביטקוין הלך תגיד, כי אתה תכף מסיים, אז יש לך הזדמנות אחרונה. זה אפליקציה מאוד מאוד מבקרת, יודעים, בגלל כל הסווייפ הזה, זה מה שאלה את זמן השימוש. 20 שעות בחודש, בן אדם ממוצע משתמש בטיק טוק, תחשבו, זה מטורף. זה מטורף. זה סכום פסיכי, 20 שעות בחודש, תחשבו, זה כמו יום שלם בחודש, שאני רק עושה ככה. ויש שם פרסומות, איך הוא מרוויח? יש גם פרסומות, ודאי. ברור. אז אפשר לפרסם את שפטל? אפשר את הביטקוין הלך. את הביטקוין הלך. יש לך ביטקוין? אני בתהליכי... כן, אבל רוב האלה שהם מתחת לגיל 17, אין להם ביטקוין הלך. אין להם ביטקוין הלך וגם טיק טוק הלך, אבל אולי הגיע, אבל יש להם, אתה יודעים? הייתי חייב להדיק טיק טוק הלך פשוט. הייתי חייב להגיד את זה. שפטל, איך לסכם את השידור? היה ממש כיף. זה הדדי. ראיתי שהיית עם חיים רמון, למרות שהיה ביניכם בעבר כל מיני עניונים. כן. שמעתם על פסון? לגמרי. לגמרי, בהחלט. הייתה תביעה דיבה. כן, כן. אוקיי, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו עוברים עכשיו לאראל סגל ונווה דרומי בהופעת בחורה עולמית בערוץ 20, ביחד. הסיפור המרכזי, השידור שלכם, חברים, מה הכנתם לנו הערב? שפטל פה כל הזמן אומר לי, מה הם הכינו? אני היום הולך ומתגלה, הולך לגלות, שבעצם כל השנים האלה הייתי מודיע של אחד מארגוני הביון המרכזיים בעולם. אני ידעתי מזה. אבל היום אני אצא ככה, היום אני אצא בריש גלי ואומר, הייתי מודיע. אתה מבין למה אני מדבר? אני מדבר על החשיפה שיש בגלובס היום של אבישי גרינצייג, על כך שבן כספית הוא אחד המקורות הגדולים היה של המשטרה בתיק 1000 ותיקים אחרים. אצלנו קוראים לזה בשכונה שטינקר. תודה רבה לכם בהצלחה. לא, אני לא אמרתי את זה ככה. תודה רבה לשמעון.